ועכשיו, ירוק בחדשות. בית המשפט העליון דחה אתמול את האירור שהגישו מפעלי ים המלח נגד פרסום הפרוטוקולים והעדויות של הליך הבוררות בסוגיית תמלוגי ים המלח. זה נשמע קצת מסובך, אבל זה לא, וזה אפילו לטובתכן. החברה תיאלץ לפרסם את המסמכים כבר ביולי הקרוב. נגיד עכשיו שלום לעורכת הדין דנה טבצ'ניק, ראש תחום כלכלה ומשאבי טבע באדם טבע ודין. מה שלומך דנה? בסדר, תודה, צהריים טובים. צהריים מצוינים. אז נתחיל רגע בתזכורת קצרה למאזינים. באוגוסט 2012 פניתם ביחד עם התנועה לאיכות השלטון למשרד האוצר בדרישה לפרסם את כל המסמכים שנוגעים להליך הבוררות שמנהלת המדינה מול מפעלי ים המלח, בכל מה שקשור לאופי חישוב התמלוגים על האשלג שישלמו המפעלים. מסובך? תעשי לנו סדר בבקשה. נכון, בגדול מפעלי ים המלח מסתבר לנו שהמדינה הגישה נגדם תביעה על כך שהם לא שילמו לנו את כל התמלוגים, גם על כל המינרלים, על האשלג, על הברום, על המגנזיום, והמעט שהם היו צריכים לשלם, שזה באזור 5%, באמת סכומים מזעריים, גם את זה לא שולם לציבור. ומדינת ישראל בחרה ללכת בהליך של בוררות, שהוא הליך מאוד בעייתי, הוא לא חשוף לציבור כמו הליך משפטי רגיל, אי אפשר להגיע לדיונים. אז אנחנו ביקשנו, מכיוון שבכל זאת זה נושא ציבורי מובהק, גם ים המלח שהוא משאב ציבורי, גם כספי ציבור שלא הגיעו לקופה הציבורית, וגם המדינה כאן היא צד, אז ביקשנו לקבל את כל המסמכים, את הכתבי בית דין, כתב התביעה אפילו, הכי בסיסי. והופתענו, משרד האוצר הסכים לתת לנו את זה. מצד שני, מפעלי ים המלח התנגדו כמובן למסור לנו את המסמכים, והם עתרו לבית המשפט המחוזי בעתירה מנהלית נגד המדינה ונגדנו, שלא נוכל לקבל את המסמכים. העתירה הזאת נדונה בקיץ האחרון ונפסק נגדם. השופט מרזל קבע שהם מחויבים לפרסם את המסמכים, והם כמובן יראו על זה לעליון. אתמול הדיון התקיים בפני השופטים גרוניס, זילברטל ורובינשטיין, שקבעו פה אחד שהערעור שלהם נדחה, והם מחויבים להעביר לנו את כל המסמכים. אגב, המסמכים הועברו אלינו כבר אתמול, כלומר קיבלנו את המסמכים, את הפרוטוקולים, את כתבי בית הדין. וואו, אומרים שתחנות הצדק תוכנות לאט. הם תחנו לאט, לקח לנו כמעט 3 שנים. אז 3 שנים פלוס יום. אנחנו עכשיו נמצאים, הבוררות נמצאת בסופה, הם כבר הגישו סיכומים, עוד מעט יהיה פסק דין. אז בעצם המטרה הייתה להיות חלק מההליך, שהציבור יהיה מעורה בהליך. זה נכון, אז בעצם מה, ופה הציבור חוזר לכותרת, מה המשמעות הציבורית של ההחלטה הזאת אתמול? אני חושבת שההחלטה הזאת מוכיחה עד כמה למעשה משאבי הטבע הם של הציבור והמדינה והמפעלים והטייקונים, כולל האחים אופר שמנהלים עד היום את ים המלח, צריכים להבין שהנה אנחנו מתחילים לשנות מגמה. לא ייתכן שכספי ציבור שלא מגיעים לציבור יופתרו מהציבור, לא ייתכן שכתב תביעה כל כך בסיסי, מדובר על מיליארד שקל לפחות בתקופה מסוימת, אם לא אנחנו אפילו מעיון ראשוני במסמכים, אגב אנחנו מאוד מוטרדים ממה שהלך שמה, לא ייתכן שזה לא ייחשף לציבור. והנה אנחנו רואים שבית המשפט קבע כאן הלכה מאוד חשובה, שים המלח הוא לא סתם משאב טבע, הוא משאב ציבורי, וכל מה שקשור אליו חייב להיות שקוף. זאת הדרך היחידה אגב שנתחיל לשנות את העניינים בישראל, השקיפות והשיתוף, ככה זה יתחיל להשתנות, ואנחנו מאוד מרוצים מההחלטה. זה נכון שהמסמכים מעיון ראשוני באמת מעוררים דאגה מסוימת לגבי מפעלי ים המלח שפשוט לא שילמו את התמלוגים באופן מלא על פי כתב התביעה, וגם לא הגישו מסמכים הכרחיים, מסמכים בסיסיים כמו כמה אשלג הם קרו מים המלח, בכמה הם מכרו אותו. ומנגד, איפה המדינה? איפה הייתם? כמה זמן צריך לגרום לכם? 10 שנים חיכיתם עד כדי לגבות את התמלוגים, ככה שיש כאן איזשהו כישלון ניהולי מכל הבחינות, שזה קצת מדאיג כשמדובר בקופה הציבורית שלנו. אז אפשר לקוות שזה באמת יחזיר את איך אומרים, את הזכויות בחזרה לציבור, וגם אפשר להניח שעוד ייצאו כותרות נוספות מהעיון הנוסף שלכם במסמכים. נכון, אנחנו מאוד מקווים. נספר שאנחנו ביקשנו את תגובת כימיקלים לישראל, שמסרו כי בית המשפט העליון החליט להשאיר על כנה את החלטת בית המשפט המחוזי, שעל פיה המדינה תיתן פומבי למסמכי בוררות מסוימים ללא הסודות המסחריים המופיעים בהם, וכך יעשה. כך אומרים לנו בכימיקלים לישראל, סליחה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחר פרסום הפרוטוקולים, וגם אם תצאנה עוד כותרות מהן, אנחנו נהיה בקשר. עורכת הדין דנה טבצ'ניק, ראש תחום כלכלה ומשאבי טבע באדם טבע ודין, אנחנו מודים לך מאוד. תודה לכם. הרבה בהצלחה. תודה, תודה. ביי. ביי ביי. אז כן, אז הציבור משיב לעצמו, איך אומרים? מה ששייך לציבור חוזר אליו. אנחנו נעקוב גם אחרי הסיפור הזה.